אני רוצה להזמין את דוקטור אהוד קרין. נושא הרצאתה, המושבה הציבורית והמשפחה הפרטית ומעורבות ועדי המושבות בענייני הפרט בין השנים 1882-1914. דוקטור גרין היא בוגרת המחלקה ללימודי ארץ ישראל באוניברסיטת בר אילן. נושא הדוקטורט שלה היה עיצובה של המשפחה העברית במושבות בתקופת העלייה הראשונה והשנייה, וכמובן היא פרסמה מבחר של מאמרים או מאמרים שעתידים להתפרסם בכתבי עת נחשבים. היא כיום מלמדת במכללת אמונה בירושלים. דוקטור גרין, בבקשה. טוב, שלום לכולם, ערב טוב. אני רוצה לפתוח בשתי דוגמאות, שני סיפורים. הראשון הוא משנת 1909, פונה, בשנה הזו, פונה יהודה שחם, שהיה שמש בית הספר, שמש העדה ומדליק הפנסים במושבה ראשון לציון, אלווד במושבה, בבקשה הבאה, ואני מצטטת, לייסר בדברי מוסר את בנו, אשר איננו שומע בקולו ובקול אמו, וטוען שהוא יצא לתרבות רעה. הוועד דן בבקשה הזו, הוא מחליט לבקש מאברהם דוב לוקמן, שהיה איש חינוך, לדבר עם הבן ולהשלים בינו לבין אביו. זה המקרה הראשון. המקרה השני שאני רוצה לפתוח איתו, התרחש במושבה זיכרון לציון, ועד המושבה בסכסוך בין אב וביתו. זיכרון יעקב, סליחה, מושבה זיכרון יעקב. בעדן ועד המושבה בסכסוך בין אב וביתו. הפרטים של הסכסוך לא לגמרי ברורים, אבל מהפרוטוקולים אפשר לצייר תמונה חלקית. הבת, אסתר לאה ברקוביץ', הואשמה על ידי אביה כי גנבה מביתו חפצים. ועד המושבה ככל הנראה מינה איזושהי ועדת חקירה שחקרה את הבת ומסרה בשמה את טענותיה. ואני מצטטת, אני נמצאת אותה במצב כזה, בסוגריים הריון, שמאוד מחוץ לי קרים אחדות, ורק על פי ההכרח נאלצתי להיכנס לבית אבי ולקחת שתי קרים ואמבטי בשביל ולד קטן. מלבד זה לא לקחתי כלום. בתור עד אני מאמינה את הגברת הזרליטן היושבת בבית אבי. נוכח מצבה של אסתר, שהייתה בהיריון, החליט הוועד לפתור אותה מעונש ולקרוא לאביה ולבקש ממנו שישלים עם ביתו. אל הישיבה הבאה הגיע אדון הויזנר, אביה של אסתר. הוועד יקריא בפניו את תלונת ביתו, שבה היא טענה שבאותה עת היא הייתה מאוד נסערת וכועסת, ואז אביה הוציא ממנה כתב התחייבות שלא תדרוש מאביה שום דבר לעולם. ועכשיו היא מבקשת את כתב ההתחייבות בחזרה. אדון הויזנר, האב, הסביר לוועד שמבחינתו לכתב ההתחייבות אין שום ערך, והוא, ואני מצטטת, מכיל רק כי אין וידוי והודעה מביתו, שהיא מכירה באשמתה שחטאה נגד אביה ואימא. בנוסף הוא הודיע שהוא לא מוכן לקבל את ההחלטה של הוועד, את ההוראה של הוועד שישלים איתה. שתי הדוגמאות האלה מתארות מצב שהיה רווח מאוד במושבות העלייה הראשונה, העלייה הראשונה והשנייה, של פנייה לוועדי המושבות בכל נושא שהוא. לא פעם הוועד שימש אף כבית משפט, כמו שראינו שאסתר מביאה עדה שתעיד לטובתה. אנחנו מדברים על שנת 1882 עד 1914, בשנים האלה נוסדות למעלה מ-30 מושבות בארץ ישראל. לכל מושבה נוסד גם ועד מושבה, והוא זה שהיה אחראי לטפל ולעסוק בכל הנושאים, בכל תחומי החיים. בהרצאה הזאת אני מבקשת לבחון באילו עניינים דן ועד המושבה, ועד כמה הרשו לעצמם חברי הוועד להתעניין ולהתערב בענייני הפרט. אז ועד המושבה היה גוף ניהולי, בין 3-7 חברים קבועים. בראשו עמד היושב ראש, הוא היה אחראי להנהגת הוועד, לניהול ישיבותיו ולניהול האספות הכלליות של המושבה. הישיבות של הוועד השתמרו כמעט במלואן בפרוטוקולים של המושבות. רוב הפרוטוקולים מצויים עד היום בארכיונים של המושבות. זה באמת ספרים עבי כרך, הם כתובים בכתב יד מאוד מאוד קטן. ולעיתים הם מאוד מייגיע לקרוא אותם, אני חייבת להודות. בשיא הפעילות היה הוועד מתכנס אחת לשבוע ואפילו יותר מפעם בשבוע, ובימים כתיקונם רק פעם בחודש. הוועדים נבחרו על ידי המתיישבים אחת לשנה או שנתיים, כשבתום הכהונה נערכו בחירות חדשות. אז חברי הוועד דנו בכל הנושאים שהטרידו את חברי המושבה, אם זה עניינים שקשורים לרוח, חינוך, דת, עניינים שקשורים לאורח חיים, עניינים שקשורים לשחיטה, כלכלה, בנייה, בירוקרטיה, ועניינים שקשורים לחיי המשפחה, שבזה אני רוצה להתמקד.
הסופר והעיקר, משה סמילנסקי, היטיב לתאר את תפקידו של הוועד כשהוא כתב על הוועד ברחובות כך. לכל בני המושבה היה הוועד כאב. כל מי שנתון היה בצרה, אם בצרה כלכלית ואם בצרה משפחתית, בא לפני הוועד להשיח את מצוקת ליבו. מה שלא גילה אדם, גם לחברו, גילה לוועד. ואנשי הוועד היו נכנסים תמיד בעובי הקורה של העניין ועוזרים ככל שהשיג האדם. והעובדה שיש מישהו שבפניו אפשר לגלות את צרת הלב וגם לשמוע מילת עידוד חמה, בעצם עובדה זו צפונה הייתה ברכה רבה. מעניין לראות שאותו סמילנסקי כתב בשנת 1909 דברים מעט שונים על ועד מושבה. יש שהוועד מתחיל להתערב בעניינים פרטיים של חבורות ושל אנשים פרטיים ונעשים סכסוכים. במקום אחר הלכו חברי הוועד לביתו של איש פרטי לעשות אצלו בדיקת חמץ. יש מקומות שהוועדים חולמים למשל לברוא גם צנזורה לקריאות שעושים הצעירים בכדי לעצור בעד דעות מפסידות שלא תתפשטנה בקהל. באחת הדוגמאות המעניינות בנושא הזה, זו סערה שהתרחשה בפתח תקווה בשנת 1909, כשרופא המושבה, דוקטור יעקב כהן ברנשטיין, לקח על עצמו ללמד את צעירי המושבה, את בני הנוער במושבה, ענייני היגיינה וגם ענייני אישות. והוא היה מכנס אותם לישיבות ולמפגשים, והיה מלמד אותם את הדברים האלה. עכשיו, בפתח תקווה היו מאבקים מאוד מאוד גדולים עמוקים בין דור האבות שהיו הם אלה שבעצם הרכיבו את ועד המושבה ובין דור הבנים. באחד הימים התחוללה סערה גדולה סביב אותו דוקטור יעקב כהן ברנשטיין, כי הוא תיאר בזיכרונותיו אירוע תמים, ככה הוא כותב. החלטתי לרכוש בשביל האולם פנס קסם. בעזרת פנס זה הראיתי לילדי המושבה ולצעיריה בבית הספר הגדול של אליאנס תמונות מתולדות היהודים ותולדות עמים אחרים. למראה כל תמונה ותמונה רעשו הילדים מרוב התלהבות, וכדי להנתיק את הרעש התאימו המורות שירים עבריים לכל תמונה. בעקבות המפגש הזה התכנס ועד המושבה בפתח תקווה, ואחרי ישיבה סוערת יצאה ההודעה הבאה. דוקטור ברנשטיין כהן מכנס את הנוער, בחורים ובחורות, מחבא את האור, מראה להם תמונות פורנוגרפיות, והנוער שר שירים בלתי הוגנים. אז בעקבות אותו אירוע נאלץ דוקטור ברנשטיין כהן לעזוב את המושבה, וזה אחרי באמת שהוא ספג לחצים מאוד מאוד גדולים מוועד המושבה. אז מה שאני רוצה באמת להתייחס אליו פה מאוד בקצרה, בעזרת שתי דוגמאות, זה מהי שאלת הגבולות של ועד המושבה. עד כמה ועד המושבה הרשה לעצמו להתערב בענייני משפחה, בעניינים פרטיים, עד כמה המשפחות, בני המושבה, הסכימו שהוועד יתערב בענייני הפרט שלהם. ואני רוצה להדגים את זה באמת בעזרת שני מקרים. יצא ששניהם בראשון לציון, אבל תאמינו לי שהיו מקרים גם ממושבות אחרות, אלה פשוט שני מקרים שהשאלה הזו עולה בצורה מאוד ברורה. אז בראשון לציון בשנת 1902, נרצח יעקב אברמוביץ', בנו של מנחם מנדל אברמוביץ', על ידי בן למשפחת רוק, משפחה ערבית נוצרית מיוחסת מיפו. הוא הותיר אחריו אלמנה ובת, רחל. הרוצח נמלט, אך נשפט שלא בפניו, ונידון ל-15 שנות מאסר. במשך שנים אחדות נדד הרוצח ממקום למקום, בארץ ובחוץ לארץ, ולבסוף, לאחר התערבות של נכבדים ערבים, הושג פיוס בין הרוצח ובין אלמנתו של אברמוביץ'. הפשרה הייתה שהרוצח יפצה את אלמנתו בסכום של 10,000 פרנק זהב. השאלה של הפיצוי נידונה במשך תקופה ארוכה בפרוטוקולים של ועד המושבה, הראשון לציון. השאלה העיקרית הייתה האם ראוי להתפייס עם הרוצח ומשפחתו ולהסכים לקבל את הפיצוי, או שמה יש להמשיך במשפט עד להכרעה בדבר אשמתו ולוותר על הפיצוי, משום כבוד המושבה ומכיוון ש, ואני מצטטת מתוך הפרוטוקולים, בושה לנו אם נעמיד עצמנו כמו הפלחים למכור דם שפוך בכסף. בני המשפחה של הנרצח, אביו של יעקב אברמוביץ' ואלמנתו, השתתפו בישיבות והביעו דעתם. אבל מן הפרוטוקולים עולה שהעניין המרכזי שנידון ונלקח בחשבון הוא כבוד המושבה, שעלול להיפגע אם תסכים המושבה לקבל כסף תמורת דמו של הנרצח. מן הפרוטוקולים עולה שבשלב מסוים חתמו אביו של הנרצח ואלמנתו על מכתב המבקש להשלים עם רוק,
ולקבל את הפיצויים, והעבירו את המכתב לידי פקיד, פקיד הברון רוטשילד במושבה. ועד המושבה התנגד נחרצות למכתב, מסוג זה. בישיבת הוועד, שנערכה לאחר מכן, השתתף גם אביו של הנרצח. הוא הודיע לחברי הוועד שהוא מתחרט על כך שהוא העניק את חתימתו למכתב, ושהוא מתנגד לכל מסע ומתן בין המשפחה ובין הרוצח. לטענתו, הפקידות, פקידות הברון, הייתה זו שלחצה על המשפחה לחתום על המכתב, הם לא התכוונו לעשות את זה, והם ממש מתנצלים וחוזרים בהם מהחתימה הזו. בישיבה שנערכה לאחר מכן, גם אלמנתו של יעקב אברמוביץ' ביקשה להבהיר שהיא חתמה למכתב רק מתוך דאגה לביתה היתומה. היא סיפרה כיצד אחרי הרצח היא נותרה בחוסר כל, היא פנתה לוועד המושבה, והיא פנתה לרב ביפו לבקש סיוע, אולם היא לא קיבלה מענה לפנייתה. בצער לה, היא נסעה לפריז וקיבלה סכום כסף מאיקה, מחברת איקה, שבעזרתו פתחה חנות כדי שתוכל להרוויח את לחמה. לטענתה, לאחר שהמשפחה, אביו של יעקב, הסכימה להשלים עם רוק לקבל את הפיצוי מהרוצח, גם היא הסכימה, אבל היא מבקשת להסיר מעלה את האשמה שהאשימו אותה חברי הוועד. שוב, שימו לב, יש פה שני בני משפחה שמרגישים צורך אז להתנצל בפני ועד המשבה על מכתב שהם חתמו עליו, להגיד, זה לא אנחנו, אנחנו לא באמת רוצים להשלים, לחצו עלינו, אנחנו מתנצלים וכו'. סוף דבר של המקרה הזה, אחר דיונים והתייעצויות, הוחלט להמשיך עם תהליך הפיוס ולקבל את הפיצוי בסך 10,000 פרנק. ההחלטה התקבלה לאחר שחברי הוועד הבינו כי המשפט בכל מקרה יגיע בסופו של דבר לתהליך של פיוס ותשלום של פיצוי. אבל ההחלטה הזאת התקבלה תוך כדי הסתייגות. הכסף שתקבל המשפחה כפיצוי לא ישמש בשום צורה שהיא לטובת האלמנה או היתומה, ואני מצטטת, שהיא באמת אלבון למשפחה לקחת כסף מרוק לטובת היתומה. משפחת אברמוביץ' עצמה תקצה סכום של 5,000 פרנק לטובת היתומה, כך תעשה גם המושבה בחברת איקה, זאת אומרת שסך הכל היתומה תקבל את 10,000 פרנק, אבל לא מהרוצח. עוד החליט הוועד שהכסף שיקבלו מהרוצח ישמש לבניית מוסד לזכרו של הנרצח, אבל לא במושבה, כדי שזו לא תהנה מהכסף. לבסוף ציינו חברי הוועד שהמושבה ראשון לציון מביעה את צערה העמוק נגד המעשה שכבר נעשה בלי ידיעתה ונגד חפצה ורצונה. ובחייב לב אנוש היא מביעה בהכרה עמוקה כי איננה יכולה לשנות אותה את כל הנעשה בלי ידיעתה. בנוסף נכתב בפרוטוקול שהאספה שבעת רצון והמשפחה אברמוביץ' באה לידי הכרה ברצונה הטוב כי היא אשמה בכל העניין הנ"ל ומצאה לכפר האשמה ולהסיר הכתם מעליה בסך הגון לטובת היתומה. המקרה השני שאותו אני אתאר יותר בקצרה זה מקרה של אלימות במשפחה. שגם כן התרחש בראשון לציון, כשאני מדברת על שנת 1903, רופא המשבה, הדוקטור אנטין, מואשם שהיכה את אשתו. עכשיו פה זה באמת, יש פה, התיאור בזיכרונות של אחד מבין המשבה לא עברו ימים רבים, ובין בני הזוג שכנראה לא היו מתאימים, פרצה קטטה, והבעל הרופא לא נמנע מלהעליב את אשתו, ויש אומרים שמתוך כעס אף סתר הלחייה. עכשיו פה מתעורר, כל המושבה מתחילה באמת להתעורר ולסעור. מה שמעניין או לא מעניין, שהחודשים הספציפיים שבהם נידונה הפרשה הזו בישיבות הוועד, הפרוטוקולים של החודשים הספציפיים האלה לא נמצא בארכיון. ואלה החודשים היחידים, ספרי הפרוטוקולים היחידים שלא נמצאים בארכיון. מה שכן נמצא בארכיון זה שלושה מכתבים, שכתבו חלק מאנשי המושבה ובו הם פונים לוועד המושבה בדרישה לפטר את הרופא. אני באמת מקצרת, הסיפור הזה התרחש במשך שנה שלמה, שבמהלכה התרחש פילוג מוחלט במושבה הראשון לציון, היא חולקה לשני מחנות, מחנה הקטן והמחנה הגדול. מחנה הקטן שהתנגד לכך שהרופא ימשיך להישאר במשבה ודרש לגרש אותו מהמשבה, הקים ועד משלו, הקים בית ספר משלו. ממש היו שני מחנות בתוך המשבה הראשון הציון, בתוך המשבה הקטנה הזו. מה שמעניין לראות על הנושא הזה של האלימות במשפחה, שהשאלה האם האלימות התרחשה או לא, בכלל לא עניינה את האנשים. זה בכלל לא עלה על הפרק השאלה הזו. ולמה אני אומרת? כי בעיתון היהודי, שעיתון שיצא בלונדון,
זה המקור היחיד שבה הצלחתי למצוא שמי שכותב הידיעה שמתאר את המקרה הזה, מעלה תהייה האם בכלל האלימות הזאת קרתה, או במילותיו שלו. בני ראשון לציון מריבים על דברי, על דבר אישה אחת מבנות העיקרים שהתאוותה תאווה להינשא לדוקטור. וכיוון שהשיגה את אהבתה, מעשה מהר בהדוקטור שהוא גם רופא המושרה. ואחרי ריבות ומדנים כנהוג נתגרשה ממנו, אבל לא נעים לה להגרושה שהדוקטור הזה יישאר במושרה, כי היא המסכנה סובלת תמיד ממחלת עצבים, ותהיה מוכרחה לשאול בעצת מגרשה ולהירפא על ידו. ותדבר על לב, על לב בני המושבה לפטר את הדוקטור ממשמרתו, ובני המושבה לא נאותו לה, כי הם מרוצים מאוד מהנהגתו, והנה הוא גם רופא מומחה. אז באמת, אני לא יכולה להגיד לכם האם הייתה אלימות, לא הייתה אלימות, אני כן יכולה להגיד לכם שבמשך שנה שלמה, והמושבה הראשון לציון פשוט הייתה מפולגת, בסופו של דבר הפילוג הזה הסתיים אחרי שהרופא פשוט עזב את המושבה ועבר ליפו. אז אני מסכמת, ובאמת שתי דוגמאות קטנות, יש עוד הרבה עניינים מעניינים בנושא הזה. העניין המשמעותי והבולט שעולה משתי הדוגמאות שהדגמתי ומעוד הרבה עדויות אחרות הוא מידת המעורבות של הוועד ושל המושבה בענייני משפחה פרטיים. הפרוטוקולים, ספרי הזיכרונות ודיווחי העיתונים מלמדים כי בני המושבה היו מעורבים באופן כמעט מלא במקרים רבים של סכסוכים או של בעיות משפחתיות. לא פעם הגבול בין הפרטי והציבורי התשטש לגמרי והדבר אף הוביל לפילוג המושבה. עניין אחר שמתקשר לנושא הוא המניע שעמד מאחורי המעורבות של הוועד, של הוועד ושל המושבה בחיי המשפחה הפרטיים. לפחות בחלק מן המקרים, המניע הוא החשש מפני פגיעה בכבודה של המושבה ובשמה הטוב, כמו שראינו במקרה של משפחת אברמוביץ' מראשון לציון. מקרה אחר זה שהמושבה הרחובות התלבטה האם לזכור לתפקיד רופא המושבה את הרופא שאול צ'רניחובסקי שהיה נשוי לגויה, והאם יש מקום שבמושבה עברית יהיה רופא שנשוי לגויה, ומה נעשה עם כל עניין ההתבוללות, אז בסוף הוחלט לא לזכור אותו לעבודה. המקרים מלמדים על המצוקות המשפחתיות שהיו קיימות במושבה. מצוקות כאלה קיימות בכל המקומות, ואולם החידוש הוא ההתמודדות של בני המושבה ושל הוועד איתן. פעמים רבות שימשו בני המושבה כמשפחה אחת גדולה של חבריה. מכיוון שרוב המשפחות שהגיעו למושבות הגיעו לבדן, בלי המשפחה המורחבת העוטפת, הפכה המושבה למשפחה המורחבת. ואולי זו הסיבה שבני המושבה הרשו לעצמם לקחת חלק באירועים פרטיים ומשפחתיים שלא פעם היו אמורים להישאר בתחום הפרט. המושבה לא היוותה רק את המשפחה המורחבת, היא גם היוותה סוג של מקור סמכות לבני המושבות, או כמו שאמר משה סמילנסקי, ציטטתי בראשית דבריי, ועד המושבה והמושבה בעצם שימשו כאבי המשפחה המורחבת. ואני מסיימת בדבריו של מרדכי בן הלל הכהן, שבאמת הדברים האלה משקפים ומבטאים את מה שחשו אנשי התקופה לגבי המשפחה הפרטית בתוך המרחב הציבורי. כולנו בנו, אנחנו משפחתנו, בנו אל ארץ ישראל לרשתה ולהתנחל בה, בתוכה. איש איש מאיתנו כאשר אמרתי, כמעט לא ידע את עברו של השני, אבל הייתה ההכרה הפנימית בלב כל אחד מאיתנו, כי הנה במקור המזה נקראו ונפגשו אחים, אחים לעבודה משותפת, חברים וקרובים לעבודה גדולה ואחראית, שעלינו למלא אותה שכם אחד. ומאליהם נוצרו בין כל אלה יחוסים אשר כמוהם תמצאו אך בקרב בני משפחה אחת. ובאמת טעמנו כולנו טעם משפחה מן הסוג הנעים והנוח. ואם חלילה באחת המשפחות קרה אסון, מחלה או שמועה רעה, היה המקרה משפיע על מצב הרוח של כל הבתים המאוחדים. על כל אלה המשפחות הרחוקות שהתקרבו במקום הזה, והטוב והרע משותפים הם לכל הבתים והמשפחות, כגדול כקטון. כי גם בין הילדים שלנו נוצר יחס משפחתי בינם לבין עצמם, כמו באמת יוצאי ירח משותף, היו כולם. תודה רבה.